בפני שלטון הימין ניצבת הזדמנות היסטורית, להכיר באחד הפשעים הגדולים שהתרחשו במדינת ישראל על ידי מפאי, חטיפת אלפי ילדי תימן, מזרח ובלקן. עד שהמאבק הזה לא יקבל הכרה, אנחנו לא נפסיק אותו! הגיוני היה לחשוב שהעירבות הפוליטית וההבדלים בין הצדדים יובילו לצעדים משמעותיים של הימין להכרה בפשע. עם סיסמאות? אי אפשר לעשות באמת התקדמות. עם סיסמאות לא פותרים פרשה כזאת. צריך שיהיו צעדים בשטח. אז האם אכן נעשו צעדים פרקטיים עד כה? כל הממשלה לא רוצה להכיר מזה. מה שהם עשו את הפשע והרשע, מה שעשו, פשוט הם לא רוצים להכיר מזה. אנחנו היום רוצים שהמדינה הזו תכיר בעובדה במה שעשתה שזה לא בסדר, יעשו צדק עם האנשים הקיימים. שסוף סוף המדינה הזאת תכיר, ושראש הממשלה ביבי יבוא ויגיד, זה היה, אנחנו מתנצלים, אנחנו מודים, אנחנו מכירים בזה. במהלך השנתיים האחרונות פועלת בכנסת ועדה לפרשת העלמותם של ילדי תימן, מזרח ובלקן, בראשותה של חברת הכנסת נורית קורן. הקמתי צוות בין משרדי כדי שהמשפחות לא יצטרכו לרוץ ממשרד למשרד כדי לקבל מסמכים. הבאתי לכך שלא יגבה שום תשלום על כל המסמכים שאנחנו מוציאים. אנחנו מקבלים עדויות ומדי פעם אנחנו מקיימים דיונים, מנסים לאתר מסמכים והופכים כל אבן כדי למצוא מסמכים. אנחנו מקיימים דיונים על כל הנושא של המסקנות ועדת כהן קדמי וכל החומרים שנפתחו. שהוועדה של נורית קורן בעצם אומרת, בואו אנחנו נטפל במשפחות. עכשיו, בגדול, זה בעצם באותה גישה שהוועדות הקדמות פעלו. כן, עוד לא הייתה הכרה רשמית בפשע. עוד אף אחד לא אמר, תשמעו, נחטפו פה תינוקות, אנחנו לוקחים אחריות, אנחנו מתנצלים בפני המשפחות, ועכשיו אנחנו מתחילים לעשות את החקירה. מה את בעצם דורשת ממדינת ישראל היום? שיביאו אותה את אחותי. זה מה שאני רוצה, שיביאו את אחותי. לאחר שנואשתי מכל ניסיונותיי להגיע להבנות עם הממשלה בדחייה בלתי פוסקת של החלטות ועדת השרים לחקיקה, שכולן נובעות לצערי מצביעות ומאינטרסים פוליטיים אישיים, של מי שחושב שהוא יכול לנחס לו את הטיפול בפרשה. במאי 2017 עלתה הצעת חוק של בוז'י הרצוג להכרה רשמית של המדינה בחטיפות ילדי תימן, מזרח ובלקן, וכן ציון יום ממלכתי שיחול בכל מוסד מדיני. למרות שלצורך יישום ההצעה לא נדרש כל תקציב, ממשלת הימין התנגדה והפילה את הצעת החוק. כשמונח חוק כאן בפניכם, שכולם יודעים שהוא נכון, הוא נדחה בוועדת השרים מנימוקים עלומים וצרים במיוחד, פעם אחר פעם, ולכן אני דורש ומבקש מכם חברי הכנסת להיענות לאתגר ולהצביע בעד החוק. אני באמת מצפה לראות מה את תצביע, חברת הכנסת קורן. אז מדוע חברת הכנסת קורן, שעומדת בראש הוועדה, לא הצביע בעד הצעת החוק? למה נמנעתי? כי הפרשה זה משהו שאני מובילה אותו. לצערי, חבר הכנסת שהגיש את ההצעה, הוא בחר להעלות אותה למליאה ולא להמתין. יש ועדת שרים, שוועדת שרים היא זו שמחליטה מה יעלה בגורל הצעת החוק, וזה מה שהחליטה הוועדה. וברגע שהוועדה, אני מחויבת כסיעה וחברה בקואליציה לפעול לפי החלטת ועדת שרים לחקיקה. שיטת מפאי לא צריכה להמשיך במדינה הזאת. חסיונות אסור לתת על פשעים. אז מה ההבדל ביחס של הימין והשמאל הציוני לפשעים שבוצעו כלפי עולי מדינות ערב? בעוד שהממסד המפאיניק היה כל כך יהיר שהוא לא הרגיש אפילו צורך לחסות או לטייח את הדברים האלה, הימין למד לעשות על זה הון פוליטי, והוא למד להרבב כל מיני צבעים ולטייח כל פעם את הקיר, בין אם זה פרויקט שיקום שכונות שצבעו את הקירות בטיח ממש פיזית, כן? אבל כשאתה מגיע ללב העניין אתה רואה שבתחתית אין בזה, אין שום הבדל בעצם, כי הממסד הוא אותו ממסד, וזה הציוני. ציונות לפני הכל, זה לפני שמאל וימין ולפני אשכנזים ומזרחים, זה הציונות שהיא במהותה ובנשמתה תמיד הייתה ועודנה לבנה. זה היה היחס מאז ומעולם, פשוט צבע הטיח משתנה. הכרה וריפוי. אדוני ראש הממשלה, המסך שלך לא יעזור. זה לא יעזור, אנחנו רוצים לראות את הילדים. אנחנו הדור הרביעי, וגם הדורים, הדורות שיבואו אחרינו, אנחנו לא נוותר. We'll be right back.
ההפגנה האחרונה שהייתה בחולון היא הייתה בעת פירוק של פיגום. זאת אומרת, היה פיגום רגיל וזרקו את המוטות לרצפה. אחד המוטות קפץ ופגע ברוכב אופניים, פגע לו בראש עכשיו. מה קרה לו? מת. פשוט מאוד מת. אחד הגורמים המרכזיים לתאונות קטלניות בתחום הבניין הוא איכות הפיגומים והשימוש בהם, כאשר רבע ממקרי המוות באתרי בנייה בשנים האחרונות נגרמו כתוצאה מפיגומים שלא היו תקינים. הנושא של הפיגומים הוא נושא קריטי, כי בעצם זה המקום וזה הסטאפ שבו נהרגים ונפצעים הפועלים. יאללה. אהלן. תשמע, אתם עובדים בלי פיגומים כמו שצריך, בלי מעקות, קופצים מזה לזה. לא, יש מעקות, לא תצלם אותנו. יש מעקות? איפה יש מעקות? תסתכל. איפה יש מעקות? זהו, קופץ, קופץ כמו, שמע, אתם ספורטאים, אבל חס וחלילה קורה משהו. הפיגומים באתר המצולם לא עומדים בכללי הבטיחות המחייבים מעבר למעקה המרכזי, שני קרשים תומכים נוספים שמיועדים למנוע נפילת פועלים וחפצים מהפיגום. כמו כן, סולמות פנימיים שיאפשרו מעבר בטוח מקומה לקומה. כשלי הבטיחות בפיגומים שבתמונה נפוצים בישראל. בעצם נותנים לקבלנים לעבוד בטכנולוגיות ישנות של פיגומים שהוצאו מתקן באירופה לפני 50 שנה, ומדינה שמתפארת באותו סטארט-אפ ניישן ומפקירה את הפועלים שעובדים בבניין למוות ולפציעה בגלל זה. ובאמת, גם מכון התקנים הישראלי הכיר בכך שהתקן הישראלי לפיגומים מיושן ומסוכן ואימץ את התקן האירופי. המדרכי הרגל שאנחנו דורכים על הפיגום בתקן האירופאי הם מפלדה. כמו שהעמוד הוא מפלדה, גם המדרך רגל מפלדה. להבדיל, המדרך רגל שלנו בפיגום הישראלי זה לוחות עץ. ולוחות עץ בתהליך של הבנייה או משהו כזה הם מתייבשים, אתה בא, רואה מדרך רגל שלם, אבל אתה שם עליו את הרגל באמצע, פשוט מאוד נשבר, ואז העובד יורד למטה. מהשיחה עם אבי ברור מדוע הוחלט במכון התקנים הישראלי לאמץ את התקן האירופי החדש. אך התקן האירופי אינו מחייב את הקבלנים בארץ, אלא רק את מי שקונה ומייבא פיגומים, כך שלמעשה אין להחלטה כל משמעות. הלו. הגעתי להשכרת פיגומים, נכון? נכון. רציתי לשאול איזה פיגומים יש לכם? סוגים, זה פיגום אחד, זה פיגום טייחים, פיגום סליחים. ואיזה תקן יש לכם, כאילו זה עומד באיזשהו תקן? זה תקן ישראלי, כן, יש תקן ישראלי בפיגומים. הבנתי. כי אמרו לי, נגיד, שנכנס גם תקן אירופי חדש, חייבים לעבוד איתו או משהו כזה, זה נכון? לא חייבים, לא, אבל יש רק עכשיו, יש רק תקן, התקן שבתוקף עכשיו הוא תקן ישראלי, לא תקן אירופי. יש לכם גם כאילו פיגומים של תקן אירופי? לא. אתה יודע איפה יש להשיג כזה? לא. כל הפיגום שיש עכשיו באתר הבנייה זה פיגום עם תקן ישראלי. קבלנים יעדיפו לעמוד בתקן הישראלי, כי זה יותר זור להם, ואין להם שום בעיה מול דרישות החוק. והפיגום האירופי נשאר בצד. אין מה לעשות, כי הוא פשוט מאוד יקר מאוד ואף קבלן לא ישתמש בו. אז אם התקן האירופאי יכול להציל עובדים ממוות ומפציעה, למה המדינה לא מכריחה את הקבלנים לעבור אליו? זאת אומרת, יש פה איזשהו מין זילות של חיי האדם של פועלי הבניין, שלא מוסברת אלא בעובדה שהממשלה והמוסדות של הממשלה והמוסדות האוכפים לגמרי תלויים באינטרסים של הקבלנים שלהם נוח להמשיך את המצב כפי שהוא. אלפי סטודנטים צעירים לומדים כאן, באוניברסיטה האסלאמית בעזה. הם חלק מדור צעיר שגדל תחת הסגר, משכילים מאוד אבל מובטלים, מחוברים לעולם דרך האינטרנט, אבל נצורים ברצועה. מה אנחנו יודעים על החיים שלהם? In these 10 years that we live in a siege, this, a new generation rise, a new generation appeared. Our generation has been locked up. Maybe only through social media we are connected to the outside world.
דרך הסקייפ, ארבעה פלסטינים בני גילי הסכימו לפתוח ליצוער אל עולמם הלא מוכר של צעירי עזה. My name is Mohammed Musa. I'm 24 years old. I'm a spoken word poet and a journalist from Gaza. Hi, I am Sajah. And I am Asma, 20 years old, known as the Khaldi Twin. How are you? Hello. אני מאוד התרגשתי. אף פעם לא דיברתי עם מישהו מאז. الو مرحبا اهلين مرحبا هلا كيفك تمام الحمد لله كيفك انت منيح كثير منيح في عندك وقت في كل شيء كهرباء هو ما في كهرباء بس انه انا شحن الجوال تمام علشان يكفي يعني هم كل اسبوع بيغيروا الجدول امبارح اجتنا على الساعه 1 بالليل انه بعد منتصف الليل وقطعت على الساعه 6 الصبح اه واو كل شيء لازم نكون عاملين حاسبين الجدول اذا بدنا نكوي الاواعي اذا بدنا نغسل اذا بدي اشحن الجوال بدي اشحن اللابتوب اذ كان זה ידוע לרבים שבעזה יש שעות ספורות של חשמל ביום, וסגר שהוביל למצב הומניטרי מחפיר. אבל צעירי עזה לימדו אותי שגם במציאות כזאת יש לאדם בחירה. אי מושכלה, אי סטרס, אי פרשור, בכלי two sides, يعني, בכלי אלג'אנב אלאבדעי ובכלי אלג'אנב אלסייא, חלי נזעול, يعني. So far away from you, it's dark everywhere. City squares lie empty as everyone's soul is imprisoned. We are fed up with concealment. During the war times, I used to write poems. It helped me to relieve my feelings and my emotions, whatever, and helped me to feel good. Amjad, ممكن اسالك سؤال؟ لقيتش يعني حرية؟ גם בסמן ואחיו בחרו ביצירתיות כדרך להתנגד למצב הפוליטי. הם יצרו סדרת סיטקומים שתוכלו למצוא ביוטיוב. انا واخويا احنا كنا وي لاف ذا بلاك كوميدي. انت بتبكي وبتضحك يعني مع بعض. بتضحك على هيومر الموجود وبتبكي على الوضع اللي انت عايش فيه. הסדרה מציפה בעיות הנוגעות לחיי הצעירים. הקטע הבא מתייחס למשבר משמעותי, האבטלה אצל בוגרי האוניברסיטאות. باسم انت شو بتنصحني ادرس؟ والله يا رولا بنصحك بعدم الدراسه خالص. لا جد والله بحكي جد مع انا لو قلت لك هترشويني بالكاسه في وشي قول سباحه طايقه وضعك في البلد لا قديش نسبه الشباب اللي مش طايقين وضعهم في البلد كلن بتنط 90% تمام خلينا نقول 75% من هدول قرروا يهاجروا جميل هدول كيف هيهاجروا غالبا هيهاجروا عبر البحر فاللي متعلم سباحه بيقدر يتفاهم مع البحر لما تغرق المركب اللي هم فيها بس اللي معاه شهادات فيه وفي الشهادات تبعته حيبلها ويشرب ميتها وحيموت في البحر. למרות שצעירים רבים בעזה משכילים, כ-63% מהם הם מובטלים. בישראל לשם השוואה, המספר עומד על כ-8%. When you graduate, you find nothing. Meaning like, I'm jobless right now. You can work as a driver, you know. Taxi drivers here in Gaza, we call it the job of the jobless people. الناس جاي حكيت معهم قبل 20 خريجين جامعة بس بالاخر مش لاقيين شغل ما في سوق عمل انهم يندمجوا فيه ويكونوا جزء منه وهذا واحد من اسبابه هو الاغلاق اللي موجود على غزه سنه 2000 عشيه الانتفاضه الثانيه كثير مهم ان اذكر انه طلع تقريبا نص مليون حالي خارج شهريه خارج غزه للعمل اللي هو اليوم الوضع تقريبا اسرائيل بتمنع خروج العمال من غزه انهم يشتغلوا في الداخل في المساحه מלבד האבטלה, גם אי היכולת לצאת מהרצועה משפיעה מאוד על חייו של הדור שנולד לתוך המציאות הזאת. I have never left Gaza. Traveling is a dream for me. I want to leave Gaza because I want to have a future and to live a life, literally life, normal life. في عنا نسبة كتير كبيرة من النساء مثقفات، نساء قياديات. الحصار أثر عليهم إنه ممنوع المعبر مسكر. كيف بدهم يطلعوا يكملوا دراستهم؟ במצב הזה, צעירים, בכל זאת דור ה-Y, מוצאים דרכים טכנולוגיות לעקוף את מגבלות התנועה. דרך אפליקציות בטלפון, עבודה מהאינטרנט או שוק פרילנסרים שהולך ומתפתח בעזה. אסמה ואחותה מספרות על כך מדי שבוע, בסרטונים שהן מצלמות ומעלות לפייסבוק.
Can'an is a mobile application that allows you to tour the historical places of Gaza. You can use a 360-degree function to orientate your way around as though you are physically there. And this is absolutely a way of breaking Gaza's borders. We're here at Gaza Sky. It's equipping young Gaza residents with the technical skills and the resources to practice in the digital economy even as their real economy crumbles. Gaza Sky Geeks is your perfect place if you work online without translating stuff for someone in another country or trying to build a software. That's for now. See you in the next video. بعد الحرب نفسيتي كانت كثير متدمرة وتعبانة كثير كثير كان بدي ثيرابي فكنت يعني ادور على قصص فيها امل فيها like survival فيها resilience من مدينة غزة. השיחות התארכו וגלשו להמון נושאים. הסקרנות הייתה הדדית, וגם מתח פוליטי נכח כל הזמן. דודי מבאר שבע. חג'אד? וואו. אנא אחלה אפי באר שבע. يعني مش عارف شو. وانت مثلا كنت حابب ترجع يعني؟ ما في فلسطيني مش حابب يرجع. تأكد يعني. كلنا حابين. ככל שהתעמקה ההיכרות בינינו, מצאתי את עצמי פתאום הופך ממראיין למרואיין. ואנתי מثلا חכיתי مع شخص من اسرائيل؟ ممكن هاي اول مره. وهون بدي يمكن هلا دوري اسالك. انا اوكي. الله يستر من انا اوريجينالي من يافا. وهلا اصلا عم بحكي معك وانت قاعد في يافا which is my homeland. كيف you'll react او אמרתי לאסמה שקשה לי להרגיש שאני גר בארץ הזאת על חשבונה, ושאני מקווה שנמצא דרך לחיות ביחד, כך שהפליטים יוכלו לשוב והישראלים יוכלו להישאר. אין לי את כל התשובות. זה אתגר כלכלי, גיאוגרפי ופוליטי מורכב מאוד, עבור כולם. אבל השיחות חיזקו אצלי את ההבנה ששני העמים קשורים למקום הזה, ולכן חייבים להתמודד איתו. תראה, מדינה, אני פסיע שוב היפה. סתי מן יפה, אם אתה למה אולתי לי יפה, כתיר נות חמזית. לא, יא בכתק, אינת שייפה ועייש פיה ואנה לא. ונשא אללה נעיש מע בעד. סלם, נשא אללה. נשא אללה. ואהם אישי... אני בעזמק להווה ביפה. אני מסתעמל ודאול לק, אינו נשא אללה, אהם אישי אינו יסיר פי תסריך אלנה לשבאב גזה משאנה נזור אראזינה הינק ואנה בדי עזמק. רשימת ניו סופיה שרצה למועצה המקומית עוספיה רשמה לעצמה תקדים בתור רשימה הנשית הראשונה שרצה לבחירות ברשויות המקומיות הערביות. נסענו לעוספיה כדי לשמוע על האתגרים הניצבים בפני נשים שרצות למועצה בחברה חמולתית ושמרנית. فعلا احنا هون قائمه اللي هي نسائيه نسويه مستقله لا عائليه لا طائفيه لا محزبه ومش تابعه على ولا اي رئيس اللي هو اسا عم بترشح. الفكره بدت قبل 3 سنين عندي انا وانا حبيت انه خلص بكفي نشتغل من برا صار لازم نفوت لجوا ونكون قاعدات حول الطاولة المستديره يكون عندنا امكانيه ان نكون شركات في صنع القرار. فكنا كل قطيع يعني. هاي السياسي انا كانت كثير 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 تزعجني. فبنقول احنا تعلمنا وكنا مبادرات وطلائعيات في كل المجالات ربينا اجيال فوين دورنا احنا وين دورنا من مصير بلدنا فاحنا لازم نكون شركات في تقرير مصير بلدنا في كل الاطر في كل المجالات لا يمكن انه نصف المجتمع مغيب. جمعت حوالي مجموعة لأنا بفكر أنه الموضوع بهمهم ومن هاي اللحظة اللي تكونت المجموعة عمليا إحنا مشينا مسار تبنتنا جمعية كيان تنظيم نسوي
ومن 3 سنين تقريبا احنا بنمر مع بعض في مسار تدريبي تأهيلي لما هو الحكم المحلي. احنا بدنا نفوت امرأة اللي جاي بفكر جديد، جاي بفكر نسوي، جاي بحاملة معها احتياجات النساء. احنا مش بحاجة لكمان امرأة مع فكر ذكوري انها تفوت على المجلس المحلي وتلعب اللعبة او تظلها في نفس النهج اللي سابقيها فوتوا. فاحنا هون يجينا نقول انه لا، النظرة النسائية مكملة، النظرة النسائية شريكة، في واجب بحتم علينا نكون شركات في إننا نتطوع لبلدنا، في إننا نعطي بلدنا. سוגיית ייצוגן של נשים בעמדות מפתח פוליטיות אכן סבוכה ומורכבת. ישראל נמצאת במקום 53 מתוך 145 מדינות במדד הפער המגדרי. ב-2016 אחוז הנשים נבחרות הציבור ברשויות המקומיות עמד על 14%. רק 2% מכהנות בתפקיד רשות העיר, למרות ששיעור הנשים במגזר הציבורי עומד על 65%. 2018 فيش عنا ولا أي امرأة اللي هي قاعدة في المجلس المحلي اللي تاخذ قرارات مهمة، اللي هي قرارات اللي هي تبعة إلي لأولادي لأهلي لمجتمعي. مش شايفة ولا مرة اللي هي موجودة هناك اللي تقدر كمان تأثر على القرارات اللي موجودة هناك. التحديات الأكبر كانت داخلية عند النساء، يعني إحنا ولا مرة نحطينا في هذا المجال، ولا مرة نحطينا في هذا التحدي، ولا مرة كنا ممكن نتخيل كيف ممكن تكون ردود الفعل. بس دائما كان في عنا خوف، دائما من معرفتنا لمجتمعنا زي ما حكيتي كان في عنا خوف، يا هل ترى كيف المجتمع ممكن يتقدمنا. למרות שכל רצונן של נשות הרשימה להגיע לייצוג נשי הולם במועצה המקומית עוספיא, להנחיח את השיח הפמיניסטי ולשרת את כפרן, המציאות החברתית דתית זימנה להן אתגרים רבים. וכל אמרה אמנה עפיקרה היא בתוואג'ה את החדיאת אלי שווי מוכתלפי ען לניסה אל אוכריית אלי פלקאימי. מומקן יקון אינו לעלי אקל דאעמי פי תרשוחה, והכי היא בתלאקי נפסה מוג'ודי לחלה קבל אל מושתמע אלי כמאן שווי בתלע עליה פי נדרה מוכתלפי. بس كمان مرة لحساسية الوضع ولكل موضوع العائلية والطائفية اللي موجود ومركب بالبلد لإله سنين، فمش يعني مش بالهوين إنه تيجي اليوم امرأة تعلن إنه أنا مع قائمة نيو عسفيا أو مع مجموعة عسفوية أنا. ففي من اللي بيقولوا أكيد إحنا داعمينك وإحنا يعني بدنا ندعم وإحنا بدنا مرأة توصل لهذا المركز وهذا المحل وتأثر من جوا، بس يعني لو سمحتوا ما تذكروا اسمنا. انا بقول طبعا زي ما في امكانيه كمان للرجال في امكانيه كمان للنسوء في النساء في التقدم من كل النواحي، ان كان في الرياضه ان كان في السياسه ان كان في الاجتماعيات ان كان في المناصب ومشاكل ذلك. بالعكس انا بقول انه في عند النساء في طاقات وامكانيات جدا هائله اللي ممكن توصل فيها الى اعلى الدرجات. اما اذا هن جايين كقسم فعال مع مجتمع من دون بتعرفي فيمينيزم، خلنا نقول بدون فيمينيزم فيش احلى منك، حركه رائعه، حركه ان شاء الله انه تعمل ثقل في المجلس، بس بدون فيمينيزم. طبعا احنا بنشجع هاي الظاهره وان شاء الله انا بقرى كثير بنسخوها انه هاي الفكره مقبوله، ومعنا جاي متاخره اما اجت هاي الفكره. والنساء عنصر اساسي في المجتمع، وبدون النساء المجتمع بيضل على إجر واحدة. بالنسبة إلنا ترشحنا بحد ذاته هو نجاح، بس مش هو الطموح، إحنا طموحنا أكبر بكثير من هيك. صح إحنا ترشحنا، وفي ترشحنا إحنا منفكر إنه فتحنا الطريق لكثير صبايا ونساء اللي ممكن في المستقبل، تعال نقول في الدورة الجاي، إنه هني يترشحوا. مش ضرورة بس سميرة أو فاتنة أو هدية أو نيو عسفيا تترشح للعضوية للمجلس المحلي. رشيمات نيو عسفيا לא רק יצרה תקדים, אלא עשתה היסטוריה בכך שנכנסה למועצה המקומית עוספיא. יחד איתה נכנסו עוד 14 נשים ערביות למועצות מקומיות ערביות אחרות.